שבתם אלינו לפאנל שנקרא מחשבות על חינוך ועיצוב. פאנל עמוס בכל טוב, יש לנו 4 הרצאות מרתקות, באמת מרתקות, וכדי לא לגזול יותר מדי זמן מהדוברים שלנו, וכדי שאולי יהיה לנו גם זמן, נהיה אופטימיים לדיון אחר כך, אז אני אתחיל עם הדובר הראשון, אני אציג אותו. הדובר הראשון הוא דודי רבד, ראש התוכנית לתואר שני בעיצוב משולב, הפקולטה לעיצוב, כאן. מעצב תעשייתי כ-40 שנה במסגרת רבד עיצובים בארץ ובחול. בשנים האחרונות מתמקד במתן ייעוץ וליווי אסטרטגי לחברות. מזה 14 שנה חבר סגל במחלקה לעיצוב תעשייתי במכון טכנולוגי חולון, ועד לפני כשנה כיהן במשך 6 שנים כראש המחלקה לעיצוב תעשייתי, וההרצאה של דודי נקראת Design Follow Democracy. אז דודי, בבקשה. אני בעיקר מתמקד באיזשהו היבט אחר של הסתכלות על ההקשר בין עיצוב ודמוקרטיה. המון המון נגיעות פה כבר עלו, הנושא של לודיסטים אפילו. אני בגיל 16 עשיתי עבודה בבית ספר על הלודיזם, ואז פתאום זה התחבר לי, העניין הזה של איקאה, כמייצג של איזשהו סוג של עיצוב שיש בו מימד של קשר עם שכבות שבדרך כלל העיצוב דואג לדלג מעליהם, ובעיקר התמקדות במה שאולי פחות נגעו פה בעקיפין, בנושא של הקשר בין עיצוב והמשתמש, והמשתמש כפקטור מרכזי בהתייחסות שלנו. אבל אני אתחיל רק באיזשהו בריף קצר אחורה, כי אני, כיוון שאני עוסק הרבה שנים בעיצוב, הכל אישי, אז אני מנסה להביא את המימד האישי שלי לתוך ההרצאה הזאת, ולהסביר משהו שמסביר גם את איך אני הגעתי לעיצוב, ולמה הגעתי לעיצוב, ולמה בחרתי לעסוק בתחומים מסוימים בעיצוב. הכל מתחיל ונגמר אולי במה שחלק מהסטודנטים שבאים הנה הגיעו לשם כך. ואני ב-72, מה קרה? היינו צעירים פה, מה לעשות? זה לא האישו. אני ב-72 הייתי המילואים הראשונים שלי, קצין מתגבר של מחלקת צנחנים במעוז דרכון, שלימים הוא בכלל נקרא מפרקת, ועשה קריירה רצינית מאוד ב-73, אחר כך לא אני חס וחלילה, אבל יצאו מהמקום הזה כמה צלשים מאוד מאוד רציניים. מוצב שישב מול האי אל בלח, מי שמכיר את התעלה, יש בה אי שכדי שספינות שבאות מדרום ומצפון יוכלו להצליב את עצמן, וזה היה דווקא בתקופה של שביתת נשק, שקט, צילום די פסטורלי של העניין הזה, והייתי צעיר מאוד, הייתי אז 22-23, והמילואיניקים אחרים היו זקנים, הם היו בני 30-35, והם פשוט אימצו אותי, והאיש הכי אימץ אותי זה היה דן ברשאי, מעצב, אז קראו לזה מעצב גרפי, שהיה לנו שעות, על גבי שעות של משמרות לילה בעמדה שצפתה על האי, ומכיוון שהוא היה מעצב, זה עתה הגיע מציריך ולמד למעשה, התמקד בעיצוב אריזות. הדבר הכמעט ראשון שהוא אמר לי זה, אני באותה תקופה הייתי, אחרי שהתקבלתי לטכניון למחלקה לארכיטקטורה, אמר לי, תעזוב, ארכיטקטורה מקצוע מת, תלך, פתחו מחלקה בבצלאל, תלך, עיצוב תעשייתי זה העתיד. היו לנו עשרות שעות, אולי מאות שעות שם בתקופת המילואים האלה, והדבר הראשון שעשיתי באמת זה
השתחררתי ללכת להתעניין מה זה עיצוב תעשייתי, לא היה אז את כל המדיה שיש היום. התקבלתי ואז התחלתי ללמוד ב-73, מאוד מאוד מאוחר, אחרי שהייתי מגויס יותר מחצי שנה במלחמת יום כיפור, והגעתי לשם, לא הבנתי בכלל מה, כבר כולם דיברו שם על תחושות חלליות, אני בכלל לא ידעתי על מה מדברים, והתחילו כבר רעיונות כפירה, מה אני עושה פה בעצם, ואחד האנשים דווקא שהשאירו אותי בתחום, מי שמצליח זהות, זה אוסוולדו רומברג, שהוא בכלל אמן ואמן קונספטואלי, אמן מושגי, הוא היה אחד האנשים שגרמו לי להחליט להישאר ולהמשיך. בצלאל באותה תקופה הייתה סוג של פלמח כזה, היה שם בלגן לא קטן, חבורת המורים. בתקופה הזאת המחלקה נקראה מחלקה לעיצוב תעשייתי וסביבתי. הרוב המוחלט של המורים היו ארכיטקטים, זה היה קצת שיקף את מה שהיה גם באיטליה באותו זמן, שרוב המעצבים התעשייתיים בכלל באו מרקע של ארכיטקטורה, והייתה איזשהו סוג של אווירה אנרכיסטית לחלוטין, אבל מצד שני, הדגשים, נקרא לזה, האידיאולוגיים היו הרבה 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 יותר חזקים, מה שהיום היה לחלוטין בטח לא פוליטיקלי קורקט. ב-71 יצא הספר הזה של ויקטור פפנאק, אני הגעתי אליו קצת יותר מאוחר, וכבר הייתי סטודנט ב-73, והספר הזה שהצטרף לעובדה שאני בא מקיבוץ, מקיבוץ שחינוך מרקסיסטי די חזק, השפיע עליי מאוד מאוד, גם בחשיבה וגם בדרך שבחרתי יותר מאוחר ללכת ולהיות במעצב. בחרתי בציטטה אותי כי היא ביטאה בצורה מאוד מאוד מדויקת את בצלאל של אותה תקופה, את המחלקה לעיצוב תעשייתי של אותה תקופה. וכשיצאתי לחיים המקצועיים נקרא לזה, בתקופה שכל מה שנקרא הייטק רק התחיל להתהוות, גם בגלל שרציתי וגם בגלל מה שקורה הזדמנויות, אחד המכשירים הראשונים שאתם רואים פה זה משאבת אינסולין אמבולטורית שנעשית על הגוף, היה אחד הפרויקטים הראשונים שלי, ומה שחיבר אותי בצורה מאוד מאוד משמעותית לתחום, כי זה היה הפעם הראשונה שלאחר שנפגשתי עם אנשים שהשתמשו במוצר הזה כחלק ממעקב אחרי ההשקה שלו, ואמרו לי שהמוצר הזה שינה להם את החיים, זה היה המסמר האחרון שחיבר אותי לעניין הזה. מה שאני כותב פה זה, שוב, דווקא מהצבא, היה לי מגד שזה פחות או יותר מה שהוא אמר, שמי שעד גיל 18 לא מתקן עולם הוא חסר לב, ומי שנשאר אחרי שנשאר מתקן עולם אחרי גיל 18 הוא הרי לב, אבל אני הרחתי קצת את גיל 18 מבחינה זאת. ועד בואו חוזרים לעניין הזה של Form Followed Democracy, זה הערת אגב כדי שלא לפגוע באנשים אחרים, אבל היא גם באה מתוך זה שבאמצע המאה, או באמצע פחות או יותר ברבע הראשון של המאה הקודמת, שהתחיל להתהוות מקצוע עיצוב, בעצם הוא ניזון חזק מאוד מארכיטקטורה, שהיא בעצם הייתה יוצרת האידיאולוגיות המרכזית לעניין הזה, ורק אז התחיל הייצוב התעשייתי להתהוות למעשה, ואני גוזל ממנו את העניין הזה, אבל ההתייחסות שלי היא פשוט בגלל הרקע שלי, אבל היא מתייחסת לעיצוב ברמה כוללת.
אני רוצה בעצם לחדד פה כמה דברים, אני אעשה את זה מאוד בקצרה, מעבר למה ש... הרבה פחות ממה שרציתי, אבל מתוך התחשבות בעניין הזמן, שאם כל פעולה אנושית פחות או יותר קשורה בעיצוב, אגב, זה בדיוק מה ש... זה מה שפפנק אמר בספר שלו בצורה מאוד מאוד משמעותית, שבעצם כל אחד מאיתנו הוא מעצב, בין אם הוא משתמש או בין אם הוא פעיל בפיתוח העיצובי, אבל אם אני חוזר שוב פעם לאוסוולדו רומברג שאמר שאולי הדבר המרכזי ביותר שהוא הנחיל לי בתור מרצה, ושוב צריך לזכור שהוא היה אמן, זה שעיצוב זה בעצם תהליך שנותן משמעות לאובייקטים. ואני חושב שהאמירה הזאת היא מאוד מדויקת בהקשר הזה, ופה היא פוגשת בעצם את עניין הדמוקרטי, משום שבמערך הכוחות הזה שאני מדבר עליו, אני לא מדבר על דמוקרטיה במובן הפוליטי שלה, זאת אומרת של שלטון העם, של... שגם כמו שכתבתי גם בשקף, שלטון העם יש לו תרמין, יש תפיסות שונות לגבי מה הוא בעצם, מה המשמעות שלו בעצם, אלא על איזשהו באמת איזון בין גופים שהם מסובבים את העניין שלי של הפיתוח, שזה תמיד אותם גופים, השלושה, שהגוף המייצר, הגוף המעצב והגוף המשתמש, ויצירת הערך הזה לטובת כולם היא איזשהו קשר גורדי שלא ניתן לפצל אותו ולא ניתן להתעלם ממנו, והוא משפיע גם על כל מיני דברים. זה בא גם פה לידי ביטוי בהרצאות הקודמות, לפחות בהרצאות של מאיה ושל רביד, העניין הזה של הקשר בין יצרן, מעצב, משתמש. לכן צריך לזכור שאנחנו חלק מתהליך, התהליך הזה הוא לא אלטרואיסטי, הוא תהליך שבו יש לנו כמעצבים המון המון מה להגיד, אבל יש גם לאחרים מה להגיד, והבלנס הזה והאיזון ביניהם הוא תנאי הכרחי בכלל להגיע לאיזשהו בלנס שבכלל יאפשר את הקיום המשותף של שניהם, תוך כדי התייחסות של אחד לשני, והתייחסות היא תמיד איזשהו היבט של נתינה ולקיחה. גם פה, במישהו שכבר לא מעט שנים עברו מאז שהוא הגה את משנתו, מצאתי דווקא העניין הגורם הסיבתיות, כי משהו שמחבר אותו מאוד מאוד חזק לעניין של הייצוב. כמובן שהמהפך הזה שהביא באיזשהו שלב את הייצוב להתייחס למשתמש כגורם מרכזי היה פחות רלוונטי באותה תקופה. עברתי למשל על ויקיפדיה, ניסיתי להבין מה בעצם הוא אומר על ייצוב. אז יש פה רשימה שלמה של התייחסויות בערך של עיצוב בוויקיפדיה לגבי היצרן, יש פה רשימה שלמה של מה התפקיד של מעצב. יש פה היבט מאוד מאוד, היבט מאוד מאוד חסר שהוא בעצם משתמש, וההיבט של המשתמש הוא משהו שתמיד אני גם כמרצה וכמורה, מחנך, מה שתרצו להגדיר, תמיד אני מתקשה להעביר את זה לסטודנטים, את העניין הזה שיש משתמש בקצה, אנחנו עוסקים בין השאר בלאפשר לו קיום יותר מכובד. אני פשוט חייב לדהור כי מנפלפים לי פה בכל מיני סימנים מגונים, ואז אני אדלג על קטעים מסוימים שבהם באמת העיצוב עבר בשנים
בהם הקשר שלו הוא עם, עם מדיניות, עם אידיאולוגיות, עם פוליטיקה, הוא כל כך חזק. העניין הזה, זאת אומרת, היה לי מה להגיד על הקשר בין מרגרט תאצ'ר וממפיס, שניהם בשנות ה-80 של חזרה למשהו שראיתי אתמול באיזשהו, שלשום, סליחה, איזשהו כפתור כזה שהיה כתוב בו me, myself and I. כלומר, איזשהו חזרה לתרבות של אני ואני ואני, ואנחנו נדלג על זה כפשוט. דלג על העניין שהוכרז כבר על העיצוב כדבר מת הרבה שנים, ואז תמיד השאלה היא, שוב, איזה עיצוב מת ואיזה עיצוב, בכל אופן, מישהו טורח להשתמש בנו וממשיך להתקיים. פה אני מגיע ברמות כאלה ואחרות לבחירה של כל אחד מאיתנו לאיזה עיצוב הוא הולך, בלי להיכנס לעובדה שאם זה עיצוב טוב, עיצוב לא טוב, זה בכלל לא עקרוני. השאלה היא מה אתה רוצה לעשות עם היכולות העיצוביות שלך. ואחד הדברים שאני רוצה להגיד זה שאנחנו לא יכולים לעצב בלי שיש מישהו שנותן לנו לעצב, או מישהו ששותף שלנו לעצב ברמה כזאת אחרת. אני חושב שסיפור של אפל, שכולם בטח מכירים, הוא ידוע וקיים. גם מסימו מורוצי שאמר את זה באחת הרצאות ששמעתי, ואז הסתבר לי שאני אומר שהדבר המאוד מאוד בוטה הזה והמאוד מאוד נכון סטטיסטית, הוא עדיין נשאר שגם היצרנים באיטליה נשארו איטלקיים, וגם הקהל היעד הראשוני שלו נשאר איטלקי. רציתי לדבר קצת על העניין הזה, על האנונימיות בעיצוב. אני פה נותן שלוש דוגמאות של מוצרים. הנה, מתחבר, גם זה מתחבר לאיקאה. זה אינגוור קמפר שנפטר לפני תקופה קצרה. להערכתי הוא משפיע על העיצוב הרבה יותר מאשר רון ארד, או רון ארד כמשל. ואיזושהי התייחסות שוב, משפט מרקסיסטי לחלוטין, מהמטריאליזם הדטרמיניסטי, שנולד עם האומץ, הוא נולד עם המרקסיזם, ועל העובדה שהתודעה הציבורית שאנחנו מתמודדים איתה היא שכיסא של רון ארד ומבנה אולי של פנגרי הם בעצם, הם התודעה הציבורית של מה זה עיצוב בעולם. זה מה שפרנק גרי ענה לשאלה על אופי העיצוב שלו. עוד דברים של אותו דבר, בתחום יותר של עיצוב תעשייתי, שורה של מעצבים שהשפיעו גם עליי אישית וגם על עולם העיצוב, השפיעו ומשפיעים יותר מאשר האנשים ש... עונים כאילו ברמת התודעה על עיצוב. נדלג, על זה בטח נדלג כי אני צריך לסיים, אז אני מנסה פשוט, הקטע הזה היה אמור להסביר קצת יותר בפרוטרוט מה החשיבות של משתמש. אני רואה במשתמש כמרכיב, אומנם מרכיב פסיבי, אבל המרכיב היותר חשוב בעיצוב, גם היצרן, גם אנחנו כמעצבים. פה אגב זה טעות, כי זה, סליחה, כי זה צריך להיות מעצב ולא משתמש, אבל הזמן פשוט לא מאפשר את זה, ורציתי, שוב, דוגמאות על מוצר שבעצם מתעצב פעמיים, פעם על ידינו ופעם על ידי מי שמשתמש, שבאלף אחד מקרים בכלל לא או משתמש בו באופן שונה מה שחשבנו שישתמש בו, מה שתכננו שישתמש בו. ורציתי לעבור פה שוב, להסביר על היכולת שלנו בכל אופן, על אף מה שנאמר פה קודם ומה שאולי יאמר פה בהמשך, ש...
לבחירה שלנו יש משמעות בסוג העיצוב שיונחה לאנשים, שיעזור לאנשים. אני פשוט מביא פה דוגמה מתחום העיצוב שאני עוסק בו בעיקר, וזה שתוחלת החיים, זה ממש פרסום ממש לאחרונה, זה לא קורה מעצמו. ומי שמעוניין להשתתף בחלק מהתהליך הזה, שהוא תהליך אחד מתוך רבים, דיברו פה על עיצוב עבור פליטים, אבל גם הדבר מאוד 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 פרקטי עיצובי הזה, זה תחום רפואי, ופה פשוט איזשהו סיפור על מערכת שהיה לי העונג להשתתף בה, מערכת שנעשתה עבור בוסטון סייטיפיק, חברת ענק אמריקאית, שאפשרה לקחת ולצפות סטנטים בתרופות בתוך חדר הניתוח, היעדר זמן, אז אם הגענו לפינאלי, אז זה הפינאלי למעשה, וזה כן, בניגוד אולי להרבה הרבה דברים אחרים, שלא תלויים רק בנו, תלויים בשותפי הפיתוח שלנו, ברצון של היצרן, בצורך של המשתמש, כי כל הדברים על זה שאנשים מחליפים, מחשבים אחת ל, הוא בסופו של דבר משהו שאנחנו מחליטים לעשות אותו, אנחנו יכולים להחליט גם לא להחליף אותו כל שנה או כל שנתיים או כל כמה דברים. הייתי באיזו הרצאה באנגליה לא מזמן, ואנשים מחליפים באנגליה טלפון כל 0.8 שנה. כל 0.8 שנה. לי יש טלפון של 4 שנים עכשיו, ועד שהוא לא ימות, אני אמשיך להשתמש בו כנראה. הנה, תראה,